דוקטור מילצ'ן, שלום. שלום וברכה. אנחנו לעוד שיחה שתתפרסם במשולב עם מאמר שאתה כותב כל שבוע בניוז אחד. והיום אתה תדבר על לחימה קונבנציונלית מול לחימת טרור, או כשאתה מגדיר את זה. אני לא הייתי קורא לזה קונבנציונלית, כי קונבנציונלית זאת אומרת במובן מסוים יש את אלמנט שמרני. אני אומר לחימה סתירה. זאת אומרת, לחימה סדירה זה בעצם לחימה של צבאות, צבאות של מדינות, והצבאות של מדינות מורכבים כמובן מזרועות ומנוהלים בצורה מסוימת, ויש עליהם שליטה מסוימת, והם בהחלט יכולים לייצר עוצמה גדולה, וברוב ההיסטוריה כמובן, וגם לא אומר היום, היום אין כל כך הרבה מלחמות, אבל ברוב ההיסטוריה, המלחמות היו בין צבאות סדירים, אבל כבר מהשלבים הראשונים של ההיסטוריה היה גם סוג אחר של מלחמה, וזאת מלחמת טרור, מלחמת גרילה. אז אפשר לומר שהיו מלחמות סדירות והיו מלחמות זהירות, שבדרך כלל את הזהירות אנחנו מחלקים ללוחמת גרילה, זאת אומרת נגד צבאות, סליחה, לוחמת גרילה נגד צבאות, ולוחמת טרור, שזה להפחיד את האוכלוסייה. בדרך כלל אין כוונה להפחיד את הצבא, כי הצבא, אם אפשר לומר, אם הצבא הוא פחדן, אז הוא מפחד גם במלחמה הסדירה. לעומת זאת, האזרחים, אפשר להגיד באופן כללי, תמיד מפחדים. הם תמיד רוצים לשרוד ומפחדים למות. אפילו נניח רגע אם פתאום החמאס מעזה משגר איזה רקטה אחת או שתיים, מיד כל גוש דן בחרדה גדולה. לעומת זאת, בעוטף עזה ישנן יחידות צבאיות שהן לא בחרדה, ואם יש חיילים שהן כן בחרדה, כמו בקרב סג'איה, זה כשנכנסים באופן מרושל לשטח של האויב. אז אני אומר ככה, יש לנו לוחמה סדירה, שהיא בעיקר נגד צבאות, ויש לנו לוחמה זהירה שהיא נגד אזרחים זה טרור, ונגד הצבא זה גרילה. בעניין הזה של לוחמת הגרילה, אנחנו בהחלט, יש לנו הרבה היסטוריה על זה, ורק אם נזכיר את מלחמת העולם השנייה, בברית המועצות לשעבר, ולא רק ברית המועצות, גם בארצות אחרות כמו יוגוסלביה, היו יחידות גרילה שקראו להם פרטיזנים, והם בהחלט, אפשר לומר, עקצו, אבל אתה יודע, הקיצות, למשל האנשים אלרגיים, הקיצות יכולות גם להרוג אותם, או לפחות לגרור להם נזק גדול מאוד, זאת אומרת, לעשות אותם נכים או חולים וכיוצא באלה. זאת אומרת, היו הקיצות, אבל אם נזכיר אירוע יותר מוקדם, אז יש בכלל טענה שנפוליון, שהוא היה האחרון בעשרת הגנרלים הגדולים, הגן גרן קפיטן של ההיסטוריה, אז נפוליון, יש שאלה, מדוע הוא נכשל, מדוע הוא נפל כל כך, ואחת הטענות שהוא דימם בגלל הגרילה הספרדית. זאת אומרת, בזמן שהוא היה ברוסיה, והוא שם נלחם ברוסיה, וכמו שיש טענה שהוא בעיקר מי שהביס אותו זה השלג ולא הצבא הרוסי, אבל בכל אופן הרוסים ניצלו את השלג וגם ידעו להילחם. בכלל, הרוסים שנשלטו הרבה זמן על ידי המונגולים ועל ידי הטטרים, נעשו, אני מדבר על הרוסים ספציפית, לא על אלה שברית המועצות שלטה בהם, אלא לאומה הרוסית הספציפית, זאת הפכה להיות אומה לוחמנית מאוד, עם אלמנטים גם מערביים. זאת אומרת, פה ברוסיה יש שילוב של מערביות, עם קשיחות של המזרח הרחוק, נגיד מונגולים, יפנים. אתה לא יכול להגיד את זה על פולניה, שהיא אולי המדינה המערבית המזרחית ביותר, שהיא מדינה יותר, נקרא לזה, עדינה. הרוסים הם הרבה יותר קשוחים והרבה פחות עדינים, והם באמת פיתחו לוחמת גרילה נגד גרמניה הנאצית, שהיו לה הישגים רבים. אבל מה שאותנו בעיקר מעניין, עכשיו, אם אנחנו מדברים רגע על עצמנו, אז באותה מלחמה של 18 שנים, בין תחילת מלחמת לבנון הראשונה,
לבין הבריחה מלבנון בשנת 2000, שזה מ-1982 ועד שנת 2000, אז לפחות נגיד מ-1985, הרי במלחמת לבנון הראשונה אנחנו הקמנו את החיזבאללה. אמנם לא הקמנו בכוונה, אבל המהלכים שלנו הם אלה שגרמו לזה שיקום החיזבאללה. עד אז הארגון המרכזי של השיעים היה אמל. ועם אמל, אפילו היו לנו קשרים איזה שהם, ובצבא דרום לבנון היו לא מעט שיעים עם כל מיני קשרים של אמל, ומדי פעם היו גם מלחמות, כשחיזבאללה קם היו מלחמות או תקריות בין אמל לבין החיזבאללה, ואנחנו עזרנו פעם לאלה ופעם לאלה. אלה הם דברים שלא נחשפו בפרטיהם עדיין, אבל בשלב מסוים החיזבאללה השתלט, ואז פחות או יותר אפשר להגיד מ-1985 עד 2000, זאת אומרת 15 שנים, הייתה לנו מלחמה בדרום לבנון, אנחנו נסוגונו מבירות, ואחרי זה נסוגונו עוד יותר דרומה, ובכל הזמן הזה הייתה לנו מלחמה. המלחמה הזאת היא לא הייתה מלחמת טרור, היא הייתה מלחמת גרילה, אבל כיוון שהמילה טרור בעגה המערבית, גם בעברית וגם באנגלית או בלועזית, זה נחשב למשהו מאוד שלילי, ואנחנו תמיד, יש לנו נטייה, לפי דעתי, נטייה מזיקה, לפי דעתי, לתת לאויב תיאורים שליליים, כי זה מפריע לנו ממש להבין את האויב ולדעת איך לנצל את ההבנה הזאת כדי להשמיד אותו. במקום זה אנחנו מנסים, לא רק אנחנו, בכלל בני התרבות, מנסים לנצח את האויב במילים. אז אם אתה אומר על האויב שהוא טרור, מיד הוא נבהל ומפסיק להילחם, כמעט אפשר להגיד ההפך. בכל אופן, ארגון החיזבאללה, שהוא כמובן גם עשה מעשי טרור, והוא נחשב היום לארגון טרור, אבל במלחמה נגדנו, זאת הייתה לחימת גרילה. זאת אומרת, לא הייתה לחימה נגד אזרחים, אלא נגד צבא, שחוליות קטנות, לא חמושות בחימוש מתוחכם כמו צהל, נלחמו בצהל, כי החיזבאללה הביסה את צהל. ומה ההוכחה שהביסה את צהל? שצהל ברח. אם המטרה של צהל הייתה שדרום לבנון יהיה חיץ בינינו לבין, אני יודע, כל מדינת לבנון שבה שלטו בשעתו הסורים, וגם הפלסטינים היה להם שם כוח גדול, אז שיהיה איזה רצועת ביטחון. מרצועת הביטחון הזאת, שבהתחלה הייתה יותר קטנה, אחר כך יותר גדולה, מרצועה הזאת החיזבאללה סילק אותנו. זאת אומרת, אנחנו פה רואים שצבא גרילה מסוגל להכריע אפילו, לא רק להקוץ. אי אפשר להגיד שהפרטיזנים הכריעו את הצבא הנאצי, את הוורמאכט. מי שהכריע זה הצבא הרוסי, בהחלט, שגם נלחם כהלכה בעזרת ארצות הברית ובריטניה, שסיפקו לו אמצעי לחימה ואמצעים אחרים. אבל פה, במקרה שלנו, כשברחנו, הכריעו אותנו. זה לא אומר שהרגו את כל החיילים, אבל זה אומר שההכרעה במלחמה, אולי לא תמיד בשדה הקרב, ברור שנהרגו יותר אנשי חיזבאללה, אבל החיזבאללה מוכן להקריב יותר מה שצהל מוכן להקריב, שזאת נקודה תורפה אצלנו שכבר דיברנו בשיחות הקודמות. אבל מה שמעסיק אותנו בעיקר, אפשר להגיד מאז ראשית הציונות, זאת אומרת מלפני 1400 שנה, זה לא ככה גרילה כמו הטרור. זאת אומרת, מה שאותנו היהודים לפני הקמת המדינה, והישראלים, בעיקר יהודים, כמובן גם לא יהודים, חלק מהם שותפים מלאים במערכת הפרויקט הדרוזים, חלק מהם לא שותפים, אבל גם המוסלמים לא היו רוצים להיפגע, ולא תמיד הטיל יודע במי הוא פוגע. אז העניין הזה שמאז הקמת המדינה, אנחנו בעצם עסוקים כל הזמן בלחימת טרור. והנה מתברר שבניגוד לכל מיני מחשבות שהיו לראשי צה"ל ולראשי המדינה, שאין שום בעיה להתגבר עליהם, ואין שום בעיה לחסל אותם. למשל, אם ניקח אחרי מלחמת ששת הימים. אחרי מלחמת ששת הימים התפתחה מאוד לוחמת הטרור של הארגוני הטרור הפלסטינים,
כמובן, צריך לזכור שאצל הפלסטינים זה לא ארגוני טרור, אם כי הם לא מתביישים במילה טרור. דרך אגב, גם אנחנו לא התביישנו, למשל, לפני הקמת המדינה, היו פעולות טרור נגד הבריטים, קודם כל היה אצ"ל ולח"י, ואז ארגון ההגנה והממסד השמאלני ששלט בארץ התייחס אליהם בשלילה, אבל פתאום, ב-1946, הממסד וארגון ההגנה הצטרף לאצ"ל ולח"י, מה שנקרא הלחימה המשותפת בבריטים, ואז גם ארגון ההגנה והחטיבת הפלמ"ח, שהייתה החטיבה היחידה הסדירה, עשו פעולות טרור, אותם פעולות טרור שעשו אצל לח"י, עשה גם ארגון ההגנה. בכל מקרה, אחרי הקמת המדינה, כשהתחילו פעולות טרור ממש, לא פעולות גרילה, אלא פעולות טרור, זאת אומרת, לא לפגוע דווקא בצבא, אלא בעיקר לפגוע באזרחים, זאת אומרת, חוליות היו נכנסות למדינה, או מרצועת עזה, שהייתה בשלטון מצרים, או מיהודה ושומרון, שהיו בשלטון ירדן, היו חודרות ופוגעות באזרחים, זאת אומרת, עושות פעולות טרור. מה שהתברר מהר מאוד, שאנחנו לא מסוגלים להתמודד איתם. עכשיו, אנחנו לא היינו מסוגלים להתמודד בגלל הרבה סיבות, ואחת הסיבות שלא היינו מסוגלים גם להתמודד עם צבאות סדירים. למשל, בראשון למאי 1951 התחיל קרב תל מוטילה עם יחידה סורית קטנה מצפון לכנרת, ואנחנו תפקדנו רע מאוד. זאת אומרת, צהל היה גרוע מכל הבחינות. אבל אם ניקח אחרי מלחמת ששת הימים, זאת התקופה בעצם שמעניינת בעיקר אותנו עכשיו, כי אנחנו בעצם במדינת ישראל בגבולות, לפחות לגבי יהודה ושומרון, בגבולות שאחרי ששת הימים. אז אם נדבר על סיני, שאותו אנחנו החזרנו למצרים, בסיני לא היה כמעט טרור, גם לא היו כמעט מצרים, היו שם בדואים, שהבדואים הם עושים טרור למצרים, כמו שעושים טרור לנו, והם משותפים פעולה למי שמשלם להם. אבל הבעיה העיקרית של הטרור, כאמור, אחרי ששת הימים, הייתה בעיקר מיהודה ושומרון, ויותר מאוחר, אחרי ספטמבר השחור 1970, גם מלבנון, כשהטרוריסטים, ארגוני הטרור, סולקו מירדן ועברו ללבנון, ושם בדרום לבנון הם הקימו את מדינת, נקרא לזה הטרור, שאנחנו כינינו אותה פתחלנד. ואז מה התברר? התברר שאנחנו מתקשים, אבל אנחנו לא הבנו את זה. אחת הבעיות היא לא שאתה חלש או חזק, זה הכל יחסי, בסך הכל גם לפני איינשטיין היה הכל יחסי, אבל אחרי איינשטיין כולם צריכים להבין לפחות שהכל יחסי. זאת אומרת, אם אתה חלש או חזק, חלש בעיניים יחסית למי? אז ברור שאתה לא היית אף פעם חזק מול היפנים או מול הגרמנים. אפילו לא מול השוויצרים, שהם נחשבים לצבא יוצא מן הכלל, ואולי בעד זה אף אחד לא תוקף אותם. יש טענה שהנאצים לא תקפו את שוויץ. עכשיו, למה הם לא תקפו את שוויץ? כי הצבא השוויצרי, שפעם יחידות שוויצריות היו בכלל שכירים שהיו בכל המדינות בעולם, בצרפת, בוותיקן, בכל מיני מקומות, השוויצרים עד היום, יש להם צבא יוצא מן הכלל, יש להם שירות חובה, יש להם אימונים רציניים, והם בהחלט סבורים את מה שאמרו הרומאים בשעתו, רצונך בשלום, יכון למלחמה. אז לגבי מול השוויצרים ומול הגרמנים ומול היפנים, אנחנו לא מי יודע מה, עוד הרבה הרבה פחות מזה, אבל למזלנו, הקדוש ברוך הוא הקצה לנו את האויב הערבי מוסלמי. ומולם, לפחות עד היום, הם לא הצליחו, נאמר, להשיג את מטרתם ולסלק אותנו מארץ ישראל ולהשמיד את המדינה שלנו. אבל אנחנו, הבעיה שלנו, שהם כל הזמן משתכללים, ואנחנו את זה לא הבנו. אנחנו חשבנו שיש פה איזה מין מצב, אפשר להגיד, סטטי, שהערבים הם ברמה מאוד נמוכה, הם פרימיטיביים. מה פרימיטיביים? מה זאת אומרת פרימיטיביים? השכלה נמוכה, טכנולוגיה נמוכה, זה לא אומר שאין להם שכל. והרבה פעמים יש ערבים עם אינטליגנטים יותר מהרבה מאוד יהודים. ניקח את, למשל, סעדת, הנשיא סעדת. אם תיקח את הנשיא סעדת ותשווה אותו לראשי המדינה
אני, מחוץ לבן גוריון, נוציא את בן גוריון מהתמונה, אבל וניקח אולי בשביל ההשוואה הטובה את ראשי המדינה במלחמת יום הכיפורים, גם את גולדה וגם את דיין ואת כל האחרים ואת דדו, סעדת שם אותם בכיס הקטן, עשה להם תרגיל כזה שלפי דעתי הם ונגרריהם שעמדו בראש המדינה ופיקדו על צהל, אפילו לא מבינים את התרגיל הזה שסעדת עשה להם. זאת אומרת, הם בהחלט אנשים אינטליגנטים. אבל הצבא המצרי, גם ביום הכיפורים, היה צבא לא ברמה גבוהה, שהצליח להפתיע אותנו בעזרת הרוסים, או הסובייטים יותר נכון, אבל אחרי שהמצב התייצב, אנחנו בעצם הפכנו את הקרה על פיה בשדה הקרב. אבל במלחמה הפסדנו, במלחמה הפסדנו בין היתר, כי המצרים הבינו שלנצח את היהודים משמע להרוג יהודים, ואם אתה הורג יהודים, היהודים נבלים וברוכים. זה פחות או יותר אחד המאפיינים של בני התרבות. אבל אם אני חוזר עוד פעם לתקופה שאחרי מלחמת ששת הימים, אנחנו היינו בטוחים שטוב, יהיה טרור קצת, קצת, קצת ערפת, קצת פה, ג'ורג' חבש, כל מיני חברה האלה, נטפל בהם בקלות. ומה ההוכחה לכך? יכולים להגיד לי, איפה אתה יודע? אני יודע מזה שאני ראיתי מה הם עשו. ואז אני מפרש את המעשים שלהם, מה הם עשו? הם לקחו כל מיני יחידות מילואים, דרג ב' דרג ג' ושלחו אותם למה שקראו אז ביטחון שוטף, בעצם לטפל בכל נושא הטרור. הביטחון השוטף יצר שאנחנו נכשלנו, זאת אומרת הם גם ביצעו טרור נגד אזרחים וגם בהתנגשויות הרבה פעמים מול היחידות הטרור האלה אנחנו נכשלנו ונהרגו הרבה מאוד אנשים, אפילו מפקד הבקעה אריק רגב נהרג, גדי מנלה, צביקה אופר שהיה מפקד גדוד בגדוד גדוד ואחרים. זאת אומרת בין היתר לא הצלחנו למנוע את הטרור, ואז אמרנו טוב בסדר, אז לא יחידות מילואים, ניקח יחידות נגיד חיר מעולה, חירם, מה שצהל קורא חירם. מה זה חירם? גולני וצנחנים, זאת אומרת חטיבה 35 וחטיבה 1. מה התברר? התברר שחירם עבור מלחמה סדירה, זאת אומרת, גם ספק אם החירם הזה היה טוב למלחמה סדירה, כיוון שאני הייתי חלק מהחירם, ויחד איתם הייתי כצנחן גם בששת הימים וגם ביום הכיפורים, לא התרשמתי מתפקוד מעולה במיוחד, לא של הצנחנים שאני לקחתי חלק, ולא של גולני, כמו שראיתי, חקרתי בקרב תל פחר או בקרב החרמון. אבל נניח שזה בכל זאת חיילים סדירים, עברו אימונים איזה שהם, נגיד, אימונים של פלוגה קרבית בצהל, נגיד משהו כמו שנה וחצי, עד שהם מתפזרים לכל מיני מקומות, חלק פיקוד, חלק תפקידים אחרים, והם בסופו של דבר משתחררים. אז כשאתה שולח יחידות כאלה שאימנו אותם ללוחמה סדירה, והם צריכים לטפל בלוחמה זהירה, מתברר שהם התוצאות הן תוצאות לא אופטימליות. מה זה נקרא אופטימליות? הן לא הטובות ביותר האפשרי. בסופו של דבר, נכון, הרגנו מחבלים, בסופו של דבר פגענו בהם, אבל במחיר כבד מאוד. והדגש, הדגש בניתוח, בניתוח של כל דבר, אבל בעיקר בניתוח של המלחמה, זה הקטגוריה של המחיר. כמה מחיר אתה צריך לשלם? אם אתה משלם מחיר גבוה, ואפילו אם ניצחת, אז כמו שכבר נאמר בעת העתיקה, עוד ניצחון כזה ועבדנו. זאת אומרת, כי הניצחונות במחיר גבוה הם 90. בסופו של דבר צהל הגיע למסקנה, שהוא צריך יחידות ייעודיות ללוחמה במחבלים. המסקנה הזאת הגיעה די מאוחר, וכל דבר שמגיע מאוחר, אז אפשר להגיד כללית שזה גם מאוחר מדי וגם מעט מדי, כי בינתיים הצד השני השתכלל, הצד השני כל הזמן משתכלל. ובואו ניקח רגע את הקרב שהיה אחרי מלחמת ששת הימים, את קרב קראמה. אז בקרב הזה הוא במבצע, מבצע שאנחנו בעצם ניסינו לחסל בקראמה את המפקדה של הפתח, בסופו של דבר אנחנו הובסנו. למה הובסנו בין היתר? כי אנחנו בעצם התגלגלנו
לקרב עם יחידות שריון של הירדנים ויחידות אחרות של הירדנים, ולזה גם לא התכוננו וגם התברר שלא תפקדנו הכי טוב, ואז בסופו של דבר ברחנו משם. זאת אומרת, אם מדברים על בריחות צהל, אז עוד לפני הבריחה מלבנון הייתה גם הבריחה מקרמי. ואפילו המפקד של המבצע הודח, זה עוזי נרקיס, במקומו מונה האלוף טל, שהמפקד לעשות שריון, ותפקידו של טל לא היה להשלים את המשימה, תפקידו של טל היה לברוח באופן מסודר, ויאסר ערפאת, שאותו בעצם התכוונו לתפוס, יאסר ערפאת הצליח להסתלק, אם אני לא טועה על אופניים בכלל, מהמפקדה שלו מזרחה. זאת אומרת, התברר שצהל כצבא סדיר לא יכול לבצע את המשימה. כמובן, לאט לאט הקימו עוד... כן. תראה, עד עכשיו, מכל מה שאני שומע ממך בשיחה הזאת, בכל השלב... תמיד היה, תמיד שזה הגיע להתמודדות מול צבא לא סדיר, לא חיילים במדים או אוגדות שריון רוסיות, אלא האויב היה נראה חצי אזרחי, למעשה הייתה לנו אותה בעיה להתמודד איתם, לתפוס את האחד הבודד בקסבה או בשטח. האם אתה לא חושב ש... אוקיי, עכשיו הצבא קיבל את כל היחידות המיוחדות שלו, אז הן תהיינה פתרון, הן תהרוגנה את עד המחבל האחרון, הן תמצאנה את המויקני האחרון? האם לא, אנחנו לא אמורים בכלל לתקוף את הראשים? אז ככה, קודם כל לעניין הזה צריך להדגיש, יש מושג כזה שנקרא לוחמה מודיעינית. זאת אומרת, בשביל להגיע למחבל האחרון, אתה לא יכול ממש להיות במקום שבו הוא הציע את הפעולה שלו, נגיד, רצח פה ושם במקומות, וכל הזמן הרי יש מעשי רצח. אפילו בזמן שאנחנו מדברים, יכול להיות שבאיזשהו מקום יש מעשי רצח. אורי, אבל המחבל שנהרג, מיד ממלאים את מקומו שני מחבלים שרוצים להגיע. רגע, תכף נגיע לזה. מנהיגים זה יותר מורכב. תכף נגיע לזה. אז קודם כל, דבר ראשון, אתה לא יכול ממש להיות באותו מקום שיש פעולת חבלה. אז אתה צריך, אם אפשר לומר, להגיע לאותו מקום. כשאתה מגיע לאותו מקום, זה סיפור גדול. לפעמים אתה מצליח להגיע, לפעמים לא, לפעמים הוא עובר את הגבול. הוא הולך לירדן, הוא הולך ללבנון, הוא הולך לסוריה, בורח לטורקיה, בטורקיה די נותנים מחסה ללא מעט מחבלים. זאת אומרת, אתה לא יכול לפעול ממש כלוחמה אנטי-טרור במדינות מעבר לגבול, אלא בפעולות מאוד מיוחדות, כמו שאתה אמרת, לפגוע בראשי הארגונים. תראה, לגבי הפגיעה בראשי ארגונים, או בכלל במנהיגים של אויב, יש בעיה. הבעיה הראשונה היא שתמיד המנהיגים שלנו, זאת אומרת, של צד אחד מפחדים, שאם יפגעו במנהיגים של הצד השני, ייפגעו בעצמם. ותמיד יש פה כל מיני, אני מדבר עכשיו לא על ישראל דווקא, אני מדבר מאז שחר ההיסטוריה. זאת אומרת, בין היתר, לפחות מאז התקופה החדשה. יש מין הסכמה כזאת שלא פוגעים במנהיגים, ולא פוגעים במפקדים הבכירים. ההסכמה הזאת היא מין הסכמה בייחוד בעניינים בלוחמה של אנטי-טרור. זאת אומרת, מי זה המנהיגים למשל? נגיד, אם ניקח כדוגמה את החיזבאללה, אז המנהיג זה נסראללה. אז מה, לפגוע בנסראללה? אוקיי, יש טענה שנסראללה באמת מפחד שיפגעו בו, אז הוא מתחבא. אז בשביל ממש למצוא אותו, אתה צריך לעשות מאמץ גדול, ואולי אחר כך גם לבוא ו... אולי לכבוש איזה שטח בתוך לבנון, וזה כמובן גורם לשיקולים נוספים. אבל היו מקרים, למשל, מקרה אחד שאת קצין המבצעים, הצבאי העיקרי של החמאס, אנחנו חיסלנו שם באחת המדינות במפרץ. יש בעיה בזה, כי אז אתה יכול להגיע לסכסוך איתם, או אם נגיד הוא נמצא באיזה מקום אחר, נגיד בארצות הברית, או באירופה, או בטורקיה, או אני יודע באיזה מדינה אחרת, אז בשביל לפגוע בו שם, אתה מיד מסתכסך עם אותה מדינה, ואתה לא רוצה להסתכסך איתה. אבל הבעיה יותר חמורה היא לא זאת. הבעיה יותר חמורה, אם נגיד, כמו שאתה אמרת, שאם אתה נגיד פוגע במחבל יהיו שניים, אז ההיסטוריה הראתה, שאם אתה פוגע במפקד בכיר, אז יהיו שניים אחריו, והרבה פעמים השניים הם יותר טובים ממנו.
למשל, גם בלחימה הזאת נגד החמאס, אנחנו חיסלנו לא מעט את המהנדס, חיסלנו, וחיסלנו את שחדה, וחיסלנו לא מעט מפקדים בכירים. מהנדס ואז... לא היה מנהיג, אורי. מהנדס הייתה, היה מחבל מקומי, שאוקיי, אולי היה מנהיג. למיטב ידיעתי הוא כן היה מנהיג. אבל לא משנה, אני חושב, כמה שאני יודע, הוא גם הוא היה מנהיג, והוא היה אחראי, אם אפשר לומר, על כל הפיגועים, נגיד, הגדולים של האוטובוסים וכאלה מין. בכל מקרה, בסופו של דבר, מה קרה לך? אם אני נגיד עושה את החשבון אפילו של שמעון פרס. למה שמעון פרס לא נעשה ראש ממשלה, ולמה הוא הובס בבחירות שהיו אחרי רצח רבין על ידי בנימין נתניהו? בין היתר, בגלל חיסול המהנדס. אחרי שהמהנדס חוסל, למרות... הגירוש ללבנון, אורי. הוא הרי גירש גם לאיזה ג'בלה בלבנון. לא, מי שגירש... הרעש בעולם, פרס. לא, לא פרס, זה רבין גירש. את הגירוש של החמאס זה עשה רבין. אבל מה עשה פרס? פרס חיסל את המהנדס, ואז החמאס הגיב בפיגועים מאוד קשים ב... באוטובוסים ומקומות אחרים, וברור שפה ראו פתאום שכל כל הסכם האוסלו הזה, אנשים לא מנתחים בדיוק למה ומי ומו, אז עוד כל הסכם אוסלו הביא דווקא לפיגועים, אולי אפילו יותר גדולים מאשר לפני הסכם אוסלו. אבל בואו ניקח דווקא דוגמה יותר טובה, ושאנחנו גם הולכים לעשות בחודש פברואר סדנה עם גל הירש על הדוגמה הזאת, וזה האינטיפאדה השנייה וחומת מגן. במבצע חומת מגן, שבכל זאת היה לנו אמנם לא שר ביטחון, אלא ראש ממשלה, אבל ראש, בדרך כלל אומרים, יש שרי ביטחון כמו משה דיין, שהם היו רמטכ"ל על. אבל היה לנו פעם אחת בלבד, בתולדות מדינת ישראל, היה ראש ממשלה שהיה רמטכ"ל על, וזה אריק שרון. נכון שהיו עוד כמה רמטכ"לים שהיו ראשי ממשלה, כמו... יצחק רבין, או כמו אהוד ברק, אבל נו, מה עשה אהוד ברק? ברח מלבנון, אז לתת לו תואר המטכ"ל על זה אפשר להגיד מצחיק. אבל אם ניקח את יצחק רבין, אז יצחק רבין אמנם היה רמטכ"ל, אבל גם רמטכ"ל היה כושל, בא להיות ראש ממשלה, גם היה ראש ממשלה כושל, ועשה את הסכם אוסלו, שהיום אין הרבה אנשים שמתייחסים אליו בחיוב. אבל אריק שרון זה סיפור אחר. אריק שרון כמובן, הייתה לו אידיאולוגיה, נקרא לזה, אקטיביסטית. אני לא הייתי אומר שהוא היה ימני. קשה לומר שהיה ימני בייחוד אחרי הגירוש מגוש קטיף. אבל מה צריך לומר לטובתו של אריק שרון? א', הוא הבין את הוויית הצבא והמלחמה ברמה של הקרב והמערכה, יותר מכל ישראלי עד היום. זאת אומרת, לא בגלל שהוא קיבל הכשרה טובה, אלא הוא היה, נקרא לזה ככה, גאון צבאי. עכשיו, הגאוניות הזאת, או נגיד שהוא היה מוכשר מאוד, לא חשוב הביטוי, אם היה לו IQ צבאי 140, או רק 132, או 170. אבל אריק שרון, כשבודקים את כל ההיסטוריה שלו, הבין את הקרב ואת המערכה יותר מכל אחד אחר. אי אפשר לומר את זה על המלחמה. מה שנוגע למלחמה, שהמלחמה שהוא ניהל כרמטכ"ל על הייתה מלחמת לבנון הראשונה, הייתה מלחמה כושלת. אז מה שמלמד בין היתר, שלא כל אחד שהוא טוב בתחום מסוים, הוא גם טוב בתחום אחר או בדרגה יותר גבוהה. אבל אם נחזור לאריק שרון כראש ממשלה, למה הוא בכלל נבחר להיות ראש ממשלה? כי אהוד ברק בעצם במידה רבה, בגלל הבריחה מלבנון, ובגלל עוד מהלכים שהוא עשה, נגרם, התחילה האינטיפאדה השנייה. אמנם העיתונות, אמצעי התקשורת, האשימו את אריק שרון, בגלל שהוא עלה להר הבית, זה כמובן דבר מגוחך. זה כאילו שיגידו למישהו, שהאויב התחיל במלחמה, בגלל שאני נסעתי לאריאל. מה אם להר הבית נמצא בשטח שליטת מדינת ישראל, ואריק שרון עלה להר הבית, כמו שרבים אחרים עלו להר הבית. אבל אני גם בדקתי את העובדות האלה עד אבני היסוד. קודם כל, מה שקרה באירוע של אריק שרון, שעלה להר הבית, זה לא העלייה של אריק, אלא הייתה התפרעות איזושהי. בהתפרעות הזאת, מפקד המשטרה של מחוז ירושלים נפצע. אז הוא הובהל
לבית חולים הדסה. ומי שהחליף אותו נקט, אם אפשר לומר, יד קשה, ונהרגו כמה מפגינים. והמפגינים שנהרגו, למחרת קברו אותם, ועד צהל ירה בהלוויות. וכל זה גלגל, ואז קרה הדבר הכי חמור, וזה פרשת קבר יוסף ומתחת יוסף שלו שחררו אותו, ואז בעצם אם בא נסראללה, ועל הבריחה שלנו מלבנון אמרנו, אמר שאנחנו קורי עכביש, אז בא קבר יוסף והראה לפלסטינים שאנחנו קורי עכביש, לא מסוגלים לחלץ לוחם שלנו מאזור שהוא בעצם מוסכם שאנחנו שולטים בו. וגם אנחנו, צהל הגדול עם מפקד האוגדה גנץ, גנץ היה בדיוק מפקד האוגדה בפרשה הזאת, הם היו איזה מרחק של איזה 100 מטר משם בסך הכל, ויכלו בלי בעיות להגיע ולחלץ אותו ולחלץ אחרים גם. אבל מה הם עשו? הם אמרו, נג'יב רג'וב הבטיח שהוא יחלץ, אז אנחנו מחכים שהוא יחלץ. זה דבר מוזר, זה מין דבר פשוט שאי אפשר להגיד אותו, כי זה ממש מבייש להגיד דברים שככה חשבו מפקדי צהל. ומי איזה מפקדים? שהיום הוא בכלל שר ביטחון ומנהיג מפלגה. טוב, בסדר, שיהיה בריא. בכל מקרה, הכישלונות האלה של אהוד ברק גרמו לזה שהממשלה טיפול, היו בחירות, אז היו בחירות אישיות לראש ממשלה, לא למפלגה שראש המפלגה, אלא בחירות ישירות לאהוד ברק היה בטוח שיבחרו בו, כי הוא אחד כזה שתמיד מצליח, אבל במקרה הזה הוא לא הצליח. יכול להיות שזה הפעם הראשונה, לא האחרונה, אבל עד אז הוא באמת הצליח, היה רמטכ"ל, היה ראש ממשלה, היה שר ביטחון, אבל פה אריק שרון, אם אפשר לומר, עשה לו בית ספר. העניין של אריק שרון זה שהיו, האינטיפאדה התפתחה והיו פעולות טרור גדולות מאוד, שהפעולה הגדולה ביותר הייתה במלון פארק בנתניה. תגיד לי, אז אתה גרת בנתניה בתקופה הזאת, של מלון פארק? בוודאי, ואחרי שבועיים אחרי הפיגוע גם עשינו שם אירוע של התנועה. אז תגיד, אתה זוכר את הפרשה הזאת של מלון פארק? בוודאי, כל הרחוב התפוצץ, כלומר מלון פארק היה ראשון. היו נדמה לי עוד שלושה פיגועים באותו רחוב, ורק בצד שני של הכיכר. אני שמעתי פה פיצוצים, אני יום אחד הלכתי. מה קרה עם אנטניאטים? פחד נפל עליהם. תראה, אתה עומד בשוק, מדבר עם בן אדם, ואתה שומע פיצוץ, ואתה מזהה שזה פיצוץ של חומר נפץ מרסק, והבן אדם מסתכל עליך, ואתה אומר לו, תשמע, זה פיצוץ. הוא מבין, אבל הוא לא מבין. כלומר, כולם מסביב מבינים שזה היה פיגוע, מה ששמענו כרגע, אבל איזה שזה משהו פסיכולוגי שלוקח זמן. תראה, במידה מסוימת העיר התרגלה. בכל אופן, מלון פארק זה היה בערב פסח, אז לא היית בשוק באותו זמן, היית אולי... לא, אבל זה הייתה סדרת פיגועים, מלון... ודאי, ודאי, גם לפני זה היה... עשינו שם אירוע ושתלנו עצים לזכר כל הרוגים במלון, במסגרת קק"ל, יש לכל הרוג עץ, ובמלון יש תעודה עם השמות. בכל מקרה, בעקבות מלון פארק, אריק שרון נתן אישור, אם אפשר לומר, לחסל את... מה שאתה אמרת, לחסל את הטרור, לחסל את הטרור בשומרון. ואז היה מבצע חומת מגן. מבצע חומת מגן זה, אפשר להגיד, הצלחה של צבא סדיר בלחימה בטרור. אבל ההצלחה הזאת נובעת בין היתר, כי האישור גם לפגוע באזרחים וגם לפעול בבתים של אזרחים. זאת אומרת, זאת הייתה למעשה השתלטות אחרי הסכם אוסלו, שנגיד שכם וג'נין, זה כבר בשלטון הפלסטינים, אמנם לא כלפי חוץ, אבל כלפי פנים אנחנו לא נמצאים שם, אז אנחנו נכנסנו לשם, ואחד האנשים היה אותו הרמטכ"ל הנוכחי כוכבי, שהוא פיקד אז על חטיבה 35, חטיבת הצנחנים, שהיא פעלה בשכם, ובהחלט התפקוד שלו נודע לתהילה, אבל לא רק הוא, היו כמובן ברמאללה, והיה בג'נין, מקומות אחרים, היו כמובן גם לא תמיד היו הצלחות, ברור, אבל בסך הכל אנחנו הצלחנו במבצע חומת מגן, אם אפשר לומר, להוריד את רמת הטרור לדרגה די נמוכה, אבל לא לחסל אותה.
עכשיו, כשמדברים על חיסול הטרור, אז אני הייתי אומר, נותן, לוקח דוגמה גם מהעת העתיקה וגם מהתקופה שלנו. היו פעמיים שהצליח, שאני יודע, לא שאני יודע הרבה יותר, אבל ניקח, אני אתן פעמיים שהצליחו לחסל את הטרור. הייתה פעם, בתקופה ההיא של ימי הביניים, היו מוסלמים שקראו להם חססינים, ועל זה יש גם הביטוי הזה של לרצוח. הססינים, שהם היו מין ארגון כזה של טרור, שהם גם הזכירו את עצמם לכל מיני פעילות טרור והריגת מלכים וגם שוד וכל זה, והייתה להם גם עיר משלהם, הייתה להם איזה מין בירה. הייתי אומר כמו ארגון דאש כזה. ואז פה באזור שלטו המונגולים. מה עשו המונגולים? בלי חוכמות ובלי עניינים ובלי בגץ ובלי בצלם ובלי הערכים של הנצרות והיהדות ואני לא יודע של מי, הם פשוט באו וחיסלו את כולם עד אחד. חיסלו את כולם עד אחד, והחששינים האלה, הם נעלמו מהמפה. זה מקרה אחד שהיה, ונקרא לזה בימי הביניים, הדברים האלה נחשבו לגיטימיים. אם אנשים עושים טרור, ובדרך כלל טרור צריך שתהיה לו, יהיה לו מקלט, ויהיה לו בסיס אצל האזרחים, כמו גם אצלנו, האצל ולכי, היה להם בסיס אצל אזרחים, אז אתה, האזרחים, במובן הזה שהם נותנים בסיס לטרור, הם כאילו מתגייסים לטרור. הרי גם בצבא יש כל מיני יחידות של לוגיסטיקה וכי, לא של לוחמים, ויש מלחמה, אז גם הם נפגעים, אותו דבר פה. עכשיו, מקרה שני זה מלחמת העצמאות. במלחמת העצמאות אנחנו הצלחנו לחסל את הטרור. עכשיו, ההצלחה לחסל את הטרור הייתה בפרשת דיר יסין, עד דיר יסין, בעצם הלוחמה של ערביי ארץ ישראל הייתה לוחמת טרור. ממש קרבות רציניים, היו כמה מקרים שאפשר לומר קרב הקסטל למשל, אבל ברוב המקרים הם פשוט פגעו באזרחים, ובעיקר פגעו במכוניות שנסעו בדרך, וזאת הייתה מלחמת הדרכים. מה אנחנו עשינו? ואנחנו נכשלנו בהם, ניצחו אותנו. לנו היה, נקרא לזה ככה, אומנם מיליציה, אבל נקרא לזה מיליציה, ארגון ההגנה היה מיליציה, אבל מיליציה זה צבא סדיר ברמה נמוכה. הם לא היו להם מיליציות, להם היו, נקרא לזה מה שקראו כנופיות. זאת אומרת, אנשים שהם אף פעם לא עברו שום אימונים ושום דבר, אבל ידעו להפעיל נשק, ידעו, אני יודע, להטיל רימונים או מטענים וכיוצא באלה, היו מחכים במערבים, פוגעים במכוניות נוסעות והורגים את אנשיהם. כשהמקרים הבולטים ביותר היו ב-27-28 לחודש מרץ, שיירת יחיעם, שזה היחד עם אנשי צבא הצלה, ושיירת נבי דניאל, שזה רק היחידות של מה שהם קראו צבא הג'יהאד הקדוש, שזה בעצם נקרא לזה צבא טרור. זה לא היה צבא מגויס, צבא הצלה היה צבא מגויס. ואז אנחנו בעצם החלטנו, אם אפשר לומר, לעבור למתקפה שנכשלה טוטלית, אבל היה המקרה הזה של אצל ולחי, ובסופו של דבר בסיוע פלמח ודיר יסין, ובגלל סכסוכים פנימיים, השמאל השמיץ את אצל ולחי, שזה הימין, שהם עשו טבח של נשים וילדים, בשעתו את המונגולים איש לא השמיץ שהם טבחו נשים וילדים, פה בדיר יסין השמיצו, למרות שלא היה טבח, אלא נהרגו אנשים בקרב בשטח בנוי, ואז הערבים השתמשו בזה ליחסי ציבור, גם הבריטים שעדיין שלטו בארץ, עוד לא נגמר המנדט, השתמשו בזה ליחסי ציבור, אבל העיקר, בן גוריון, מנהיג היישוב, הוא זה שפרסם התנצלות למלך עבדאללה, שאנחנו מתנצלים על זה שאנשים שאנחנו מסתייגים מהם, טבחו נשים וילדים. ומה שקרה, שנפל על ערביי ישראל פחד הטבח, ופחד הטבח הוא חיסל, אם אפשר לומר, את הטרור ואת הלוחמה של ערביי ארץ ישראל נגדנו. המלחמה אחרי זה היא בעיקר הייתה נגד צבא הצלה, יחידות של צבא הצלה, ובעיקר כשאנחנו, אלה שתקפנו, והיו מקרים שהם התגוננו, אבל בעיקר מי שהתגונן היה צבא הצלה.
נגיד בצפת, או נגיד בחיפה לא התגוננו, אז החיפאים ברחו. ביפו התגוננו, נגיד צבא הצלה, או תגבורות מצבא הצלה, אבל לא התושבים, התושבים ברחו. זאת אומרת, במילים אחרות צריך להטיל על התושבים פחד ומורה שיברחו. כמו דרך אגב בסוריה, בסוריה חלק גדול מהאזרחים, מיליונים, ברחו מסוריה בגלל פחד מוות. זאת אומרת, במילים אחרות האלטרנטיבה להילחם בפעולות טרור, זה או לחסל את כל האנשים שנמצאים במרחב הטרוריסטי, וכמו שאני מבין מכל מיני פרסומים ומכל מיני התבטאויות שאומרים ראשי צה"ל וראשי המדינה, אם החיזבאללה באמת יפעילו את מאות אלפי הטילים המדויקים והגדולים שיש נגדנו, אנחנו נחסל, נחרוש, נשמיד את כל דרום לבנון. נשמיד את כל דרום לבנון, זה כמובן גם את האזרחים. אתה לא יודע בדיוק להבדיל בין לוחם חיזבאללה לבין אזרח. זאת אומרת, במילים אחרות, אני הייתי נותן פה כלל. והכלל, ואני הייתי אולי מביא עוד דוגמה אחת, והדוגמה היא הפיגוע שעשו אל-קאידה, שזה כמובן ארגון טרור בלי בעיות, בלי הסתייגויות, מה שהם עשו בארצות הברית ב-11 בספטמבר. וארצות, צבא ארצות הברית, הממשל האמריקאי, בעקבות ה-11 בספטמבר, החליט לחסל את אל-קאידה, חיסול טוטלי בלי חוכמות, שהמפקדה שלהם הייתה באפגניסטן, ובהזדמנות זאת הם חיסלו כל אחד, כל אפגני שהיה באזור הזה, בלי חוכמות, לא התחילו לברר אם זה אפגני או מישהו מאל-קאידה או מישהו ילדים, הם עשו מלחמת השמדה. מה אבל מתברר? בסך הכל נכשלו אמריקאים, בסך הכל הם תקועים עדיין באפגניסטן, אמנם אל-קאידה בינתיים לא פעיל באופן מיוחד, אבל האפגנים לא מסכימים, ובתוך האפגנים שהם שיתפו פעולה עם אל-קאידה, זה הטליבן האפגני, הם ממשיכים להילחם באמריקאים, ואמריקאים לא מצליחים במלחמה הזאת. ולמה אמריקאים לא מצליחים במלחמה הזאת? כי לפי הערכים של האמריקאים, זאת אומרת, הלחצים הפנימיים על הממשל, אסור לפגוע בלא לוחמים או בלא טרוריסטים. ואם אתה לא פוגע בלא לוחמים ולא טרוריסטים, אתה גם לא יכול לפגוע בטרוריסטים, כי הטרוריסטים, או גם אל-קאידה, אותו דבר, מעורבים עם הכפריים האחרים באפגניסטן. מה אני רוצה לסכם את התזה שלי ולומר את הדבר הבא? לוחמת טרור, או לוחמה זהירה, נגד צבאות סדירים, הייתה כתמיד בהיסטוריה. במידה רבה אפשר להגיד שהלוחמים הזהירים של הברברים, מה שהרומאים קראו ברברים, הם הקיזו את דמה של רומא, ובסופו של דבר רומא קרסה. רומא קרסה בעקבות סדרה, זה נמשך מאות שנים, של לוחמה זהירה נגד רומא. לרומא היה, יש טוענים, אולי הצבא הכי טוב בהיסטוריה, בוודאי ובוודאי הצבא הכי יעיל בעת העתיקה, אבל הקזת דם של לוחמה זהירה הפילה את רומא. ורומא לא הייתה מסוגלת להילחם, בין היתר בגלל שהרומאים היו מפונקים, הם לקחו הרבה פעמים אחרים, לא רומאים, שהם היו החיילים, ואחר כך אפילו המפקדים, ובסופו של דבר הרומאים עצמם קרסו, הם לא היו מסוגלים להגן על עצמם. זאת אומרת, אפשרות אחת היא שבסופו של דבר, בלוחמה זעירה, שאפשר לקרוא לה גם מלחמת התשה, היא תתיש את בני התרבות, ובני התרבות יקרסו וישלטו, נקרא לזה אלה שהם מפעילים את הטרור, שאפשר לקרוא להם ברברים. ברברים, כמו שכינו אותם הרומאים, או גם היוונים כינו, את אלה שלא היוונים כינו ברברים. אפשרות אחרת היא שבני התרבות יוותרו על מקצת מתרבותם. זאת אומרת, הם ילמדו מהברברים, וכמו שהברברים לא מבדילים בין נשים, ילדים וסקנים, גם בני התרבות יגידו שאנחנו רוצים לשרוד, ולצורך השרידה אנחנו בעצם
נפעיל את אותם שיטות לחימה שהם בניגוד לערכינו. אבל מה זה ערכים? ערכים זה לא איזשהו דבר קדוש, וזה לא איזשהו דבר סטטי, וזה לא איזשהו דבר דוגמטי, הוא פחות או יותר מתאים לנסיבות של החיים. ואם בסופו של דבר מה שקובע זה עקרון השרידות ורצון השרידות. ואם השרידות מאוימת מאוד, ולא רק מאוימת אובייקטיבית, אלא תודעתית, אנחנו מבינים שהשרידות שלנו מאוימת, אז אנחנו מוכנים לוותר על חלק מהערכים, ולהשמיד כמה שיותר, ואולי להשמיד מספרים שלמים, כמו שאמריקאים, דרך אגב, הטילו שתי פצצות גרעיניות מלחמת העולם השנייה, והשמידו נשים, ילדים, גברים, משהו בסדר גודל, שנדמה לי משהו יחד בשתי הערים האלה, 80,000 איש. נו, 80,000 איש שהם לא היו הצבא היפני, הצבא היפני בכלל לא היה שם. זאת אומרת, הדברים האלה של הנכונות להשמיד את הלא לוחמים, היא לא רק איזשהו מאפיין של העת העתיקה, אלא היא מאפיין סטרוקטואלי, היא מאפיין מבני, וכשהמערכת הולכת לקרוס, אז כל האמצעים בעיני הגורם הקורס, כל האמצעים קשרים. דוקטור מישטיין, תודה רבה. תודה.